יוצאים לשנות. בואו, הצטרפו אלינו לחודש משוחרר מתרבות ומדיה לאומית מגויסת. בואו לתערוכות, בואו להצגות, בואו לטקס הדלקת משואות, ובואו למסכת ערב יום העצמאות. בואו, צאו לשנות. שלום, שמי ארי רמז, ואני רוצה להזמין אתכם לתיאטרון הערבי עברי ביפו, במוצאי יום העצמאות, לחגוג עמנו את תחילת השנה ה-62 לקוממיותנו. בואו לחגוג את ערכי עם הספר, ונרים כוסית לחיי המלחמות שבדרך, ולתפארת מדינת ישראל. תחת הכותרת אין גבול, נפתחה שבוע תערוכה, ובה מבחר כרזות. החל מ-1982 עד 2006 של תנועת יש גבול. התערוכה מתקיימת בבית האומנים ברחוב אלחריזי 9 תל אביב ותימשך לכל חודש אפריל. פעם הייתה ילדה שקראו לה אלכסנדרה. היא הייתה ילדה מצחיקה. היא אהבה לאכול פרחים בגינה. היו לה שתי צמות ארוכות והייתה לה סמלה יפה לבנה והיא אהבה לשיר ולצחוק. היא הייתה שרה בכל מקום, בבית, בבית ספר, ברחוב. כולם אמרו שאלכסנדרה תהיה זמרת. כמה יפה היא שרה. טוב, אז היא לא ידעה שצריך כסף כדי לחיות. היא חשבה שמספיק שיש אבא ואמא ופרחים לאכול. אבל אבא שלה ידע. אבא שלה ידע שצריך כסף כדי לחיות וכדי להכיל את התינוק, ולא היה לו מה למכור. אז הוא מכר את הבת שלו. ועכשיו אין לו בת יותר. עכשיו הוא יכול לקבל מציצה. אתה רוצה מציצה. אלכסנדרה היא נערה בת 17 שהובאה לישראל דרך מצרים כדי לעסוק בזנות. סיפורה הוא רק סיפור אחד מתוך 5 סיפורים מקבילים המובאים במחזה המערב הפרוע. מחזה שמתאר את סיפורן של הנשים הנסחרות בישראל. אני מזמינה אתכם לבוא להצגה המערב הפרוע בתיאטרון הערבי עברי ביפו ב-22 לאפריל בשעה 8:30. אני רוצה להציג בפניכם הצגה בשם נשי טרויה שביימתי. הצגה עוסקת בנשים של טרויה הכבושה. רגע לפני שהן יודעות על גורלן. הצגה נכתבה לפני למעלה מ-2000 שנה. היא מחאה לכיבוש היווני, עדיין רלוונטית לימינו אנו פה. אני בחרתי להתעסק בחומר הזה בכלל בגלל שהצגה הזאת בעצם אומרת דבר אחד, שאין מנצחים ואין מנוצחים. הצגה תתקיים בתיאטרון תמונה בשישי לאפריל בשעה 20:00 ואני אשמח לראות אתכם שם. תנועת יש גבול מזמינה אותך, מזמינה אותך לטקס הדלקת משואות אלטרנטיבי. נדליק משואות נגד המשך הכיבוש, נגד פשעי המלחמה, נגד היחס הלא הולם לחלשים שבקרבנו ובתקווה לעולם טוב יותר, לחברה ישראלית ראויה יותר. ולמקום שבו כולנו נוכל לחיות בשלום וביחד. אני מדליק משואה זו על מנת להאיר אולי במקצת את דרכי החושך שנכפו עלינו על ידי ממשלות ישראל. למען אלה שאיבדו את היכולת לחלום. אני מדליקה משואה זו בעד חברה לא מיליטריסטית, חברה הפועלת מתוך עקרונות פמיניסטיים. בשם יותר מ2 מיליון עובדות ועובדים, מובטלות ומובטלים, יהודים וערבים, קורבנות המשטר הקפיטליסטי בישראל. נתכנס ביום ד' ה-28 לאפריל בשעה 7:15 בכיכר על שם אין גרינצווייג מול משרד ראש הממשלה בירושלים. בואו כדי להראות שאתם תומכים במאבקים האלה, בואו כדי שנוכל ביחד להגיע לעולם טוב יותר. אפריל, חודש משוחרר. לא יוחזר.